הוא עוד ככה, עוד שנייה אכל את זה. לא! סיימון, תגיד לי, מה קרה לחבר שלך? אתה יכול להגיד לי? הרגת אותו. תגידו, איפה החזוף במרינדה? מה אומרים, מה קרה לך? מה, הפורק? הפורק? אל תגיד פורק, אמא שלי תרד. אמא שלך תרדת קצת לה כאילו... אמא שלי במרוקו אכלו שם עוגיות חשיש. אז אם עוגיות חשיש זה בסדר. אתה עדיין מתרם כאילו? כן. אוקיי. הפלת אותי. תזרום על האלכוהול, אבל... אוקיי, שתראה את זה. שלום אמא שלך. זה ועדים, העם חסר אנשים. אני מעריץ אנשים כאלה. זה מיכאל, הוא רוצה שנמכור רק קטנות. אני אומר לנו את זה. תמכרו קטנות. רוצה גדולה, גברת, יש לי פולדר, קטנות. בבקשה תסתכלי. מצחיק ברמה גבוהה. זה אומרי, הוא לקראת הסוף. איזה הומור גבוה, אחי, תקשיב. איזה הזויים הם, אני אומר לך, בא לתת להם סתירה. הם מוכרים לי קטנות, אני משתגע, 16, 12. שתי גדולות, מה זה? דברים לגנים, גם ה-15, 7... בא להם על הקטנות האלה פתאום, בא לי לתת להם כזאת סתירה. לנער אותם. זה בן, הוא יודע חצילית מדוברת? תראה מה יש פה, יא אללה שלה. בוא נצוד אותה, נשים אותה. אל תיגעו בו למה זה $10,000 קנס. מה עשיתם לו? הוא עייף. הרגת אותו. מה יש לו, זיכרון ארוך בצילום? כן אחי, זה עוד מעט נגמר. יש לי עוד איזה דקה ומשהו. נוצל את זה. לא לעשות הרבה גרס. לא smoke a lot of weed. יצא לה כזה... מיכה, זוכר? כן, אחי, מדבר אמא שלו, איזה אמא מגניבה. היא עושה לו... קראתי אמא שלו זורמת. אחי, אמריקאית, מה אתה רוצה? אמריקאית ישראלית, יותר זורמת מזה? כן, הוא עושה לה, אחי... לא, זה פורט. אחי, תביא עוגיות חשיש אני אוכל. באלוהים, עוגיות חשיש אני אוכל. בזהירות. שלא יתפסו אותך במלון. זה לא טוב עם הבית. נדבר. עומרי, תקשיב, זה קשה להסתכל עליך עכשיו במצב הזה. נועם. פה יש קרפצ'ו. מישהו רוצה? אתה רציני אחי? לא שים את זה על האש? לא, קרפצ'ו. ענית קרפצ'ו אחי? זה קרפצ'ו. זה נועם מכין, הוא משחק עם יתוש בבית. בזמנו האחרונה. אני טועם את זה, זה יהיה טעים לי, נועם? לא, אל תעבור את זה מאחי. זה נראה קרפצ'ו, נכון? אני הייתי טועם לו את זה. זה נייר. יאללה שלה. נייר? וואו. אם היית נותן לי טעם את זה, נראה לך הייתי... בחיים לא אוכלים עד הפוך. מה זה בכלל? לא, זה לא נראה. אבל חזק, נכון? חזק. חזק. האמת אני מסטול מת ואני לא רציתי לב שזה חצי חום, חצי אדום. והקרפצ'ו של סופר והגיוני. אבל שיש לעמרי על השיער. אבל יש לך גוש בשר על השיער. לא, תקשיב, אביעד. חלל לה איזה משהו.